קצת אחרי השבועות העמוסים בהם התמלאה המדינה בצבעי כחול לבן, התנוסס ליום אחד הצבע האדום בחוצות ישראל. בסוף שבוע האחרון צעדו אלפים ברחובות הארץ לציון האחד במאי, הלא הוא חג הפועלים. חברות וחברים אומרים לנו שהחג הזה כבר לא אקטואלי והוא לא רלוונטי וזה מסמל את העבר וזה נגמר. אז אנחנו כאן אלפים של אנשים, לא רק בתל אביב אלא בכל הארץ הזאת, להגיד שהאחד במאי רלוונטי ונכון וצודק יותר מתמיד. בתהלוכה שאורגנה בתל אביב השנה יצאו שלוש צעדות נפרדות ממקומות שונים בעיר שהתאחדו לעצרת מאוחדת בגן מאיר. כולם פה! היהודים פה! הערבים פה! האפריקאים פה! הארסים פה! החנונים פה! הסטלנים פה! העובדים הסוציאליים פה! המקרים הסוציאליים פה, בטח פה, כי אני פה! כוח לעובדים, התנועה הירוקה, הקשת הדמוקרטית המזרחית, מאבק סוציאליסטי, אחותי, ארגון הסיוע לפליטים, הם רק חלק מעשרות ארגונים שהשתתפו בצעדות. קשת רחבה של הפעילות החברתית בישראל. המסר שלנו הוא מסר של קידום התארגנויות עובדים. מאינדיבידואלים פרטיים, העובדים הופכים להיות גוס סולידרי שנלחם עבור הזכויות, עבור התנאים שלהם. השנה הצטרפה לתהלוכה עמותת רופאים לזכויות אדם, אשר מקדמת את הזכות לבריאות. אנחנו עומדים על תפיסה של זכות לבריאות כזכות אוניברסלית, כשאנחנו מבינים בריאות כמובן גם כנגישות לשירותי בריאות שוויונית לכולם, אבל לא רק זה, כי בריאות זה לא רק שירותי בריאות, זה גם כל התנאים החברתיים שמאפשרים בריאות, החל מדיור ראוי ותזונה נכונה וחלוקה של משאבים צודקת וסביבה צודקת, ככה שזה מכלול, כשהבריאות היא התוצאה של מכלול ואין אפשרות של חברה בריאה ללא צדק חברתי ושוויון. ההתנגדות להפרטה של שירותי בריאות, המאבק ביד זכויות חברתיות לכלל התושבים, המאבק נגד הכיבוש הם הביטויים השונים שיש היום לאותם עקרונות שמתוכם נבע המאבק של אחד במאי. אני חושב שהמטרה של אירועים כאלה, והלוואי ויהיו הרבה, זה שדווקא הממשק יגדל על החילוקי, על חילוקי הדעות. הלקח מהמאבק הזה הוא פשוט. השינוי הוא אפשרי. ובאחד במאי השנה, בואו נבטיח לעצמנו. אנחנו נעשה אותו. אנחנו עוד נראה את הימים האחרים. כן, ישראל עוד תהיה מקום שבאמת טוב לחיות בו. מקום לכולנו.